אין גבר ערב טוב קל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן וצופה בבית. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל הברכות שקיימות בתורה, בכל הברכות שיש בעולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, שיעור מאוד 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 חשוב לי. שיעור בעצם המשך ישיר לשיעור שדרשתי האחרון שלי. שיעור שקיבלתי עליו הרבה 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 תגובות, הרבה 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 שאלות, והיום אני אשתדל לענות על זה בקצת יותר רוחב, יותר בהרחבה, כי אני מבין שהנושא הזה קצת נגע להרבה אנשים. כנראה שהרבה אנשים נפגעו מהאנשים האלה הכי קרובים, כי לצערי, ואני אומר את זה בצער גדול, אהובים שלי, במיוחד פה שאתם מפונים, אני רוצה להגיד לכם משהו שדווקא בגלל שאתם מפונים, אני חושב שדווקא השיעור הזה יותר מתאים והכי מתאים דווקא לכם בחיים, כי יכול להיות שיש פה כאלה שלא העריכו את הבית. אני לא אומר שלא הערכתם. אני אומר, יכול להיות שלפעמים הייתם בורחים מהבית, לפעמים הייתם פחות נהנים בתוך הבית, לפעמים גם לא מעריכים את הבית. לא אומר כולם או בכלל, אולי אחד פה. אבל החיים לימדו אותי והחיים מלמדים והספרים מלמדים, שדווקא שמפנים אותנו, דווקא אז יותר מעריכים. דווקא שמרחיקים אותנו ממקום מסוים, דווקא אז רוצים להיות יותר קרובים. והתורה מלמדת שהרחוק הוא בעצם הכי קרוב. שנאמר שלום שלום לרחוק ואז לקרוב. אנשים לצערי בחיים פחות מעריכים אותך, ויש פה אנשים, במיוחד בשורה הראשונה פה, אנשים שלדעתי המכנה המשותף של מי שיושב מולי ולצד ימין, עבר את גיל 50, למרות שאתם נראים פחות מ-40 כפרה עליכם. אבל אני רק אומר לכם, כן, אני החמאתי שלא תיפגעו, מה, אני נראה בן 60? היה איזה אחד פעם שאמר, אני בן 60 לא נראה בכלל, לא כפרה, אתה לא נראה. בן פורת יוסף. אבל באמת לאלה שעברו חיים, בחיים מעריכים את הרחוק יותר מאשר את הקרוב. בחיים אנשים מעריכים אותך שאתה קשה להשגה יותר מאשר שאתה קל להשגה. בחיים אנשים יעריכו אותך שאתה מאוד רחוק מהם, כי כשאתה מתקרב, הערכה אליך, הכבוד אליך יורד בדרסטיות כזו, שעד שהוא כבר מאבד כבוד אליך. עכשיו זה בכל עניין ועניין. אני דרשתי את השיעור הזה ביום חמישי, ונשאלתי שאלות מאוד קשות, אני מודה, שהייתי אמור להתעסק בהם מאוד מאוד בעוצמה. לצערי יש סיטואציות בחיים שאני לא מאחל לאף אחד מאיתנו. אבל כשאני שומע אותם אני נחרד ואני אומר, מה, למצב, לדור כזה מכוער הגענו, שילדים מקבלים הכל מהורים. ודווקא הילדים האלה שקיבלו הכל מההורים פחות מעריכים מאשר ילדים שקיבלו פחות מההורים. אתה רואה סיטואציות של ילדים שלא קיבלו הרבה מההורים. והם היום כל כך סוגדים לאותם הורים במשפטים של הוא נתן לי את מה שהוא יכל. הם עשו בשבילי את מה שהם יכלו. מה הם עשו? גידלו אותי זה מספיק, הוא אומר לך. מאידך גיסא, מצד שני, אתה רואה ילדים שלא מדברים עם ההורים, ניתקו קשר, ואתה אומר לאבא, מה, פספסת? הוא אומר, כן, פספסתי. אני אגיד לך איפה פספסתי. עשיתי יותר מדי. הוא לא הוציא עוד רישיון על האוטו בחוץ. הוא עוד לא הספיק להתחתן, היה לו 200,000 שקל בצד ממני. הוא אומר, הילד הזה שקיבל ממני הכל, התרחק ממני. ואתה רואה איזה עולם הפוך נהיינו. עולם של ילד שמקבל כלום, מוכן לעשות הרבה למען אבא שלו. וילד שקיבל הכל מאבא שלו, מזלזל, מנתק קשר, או פחות מכבד את אבא שלו. זאת אומרת, אתה מבין שאני לא אומר בכלל, תורה, הלכה ורבים, יחיד. אנחנו יודעים שיחיד ורבים, הלכה כרבים. אבל יש דברים בחיים שאתה מזדעזע, אתה אומר, רבק, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שאתה כל כך עושה למען מישהו, וככל שאתה עושה יותר, אתה נפגע יותר? לפעמים אני אומר לבן אדם שחיים בתוך המשפחה שלו, זו הטעות הכי גדולה. דע לך, בחיים אתה רוצה שיכבדו אותך ויעריכו אותך? יש לנו משפט בתורה שהוא נאמר עליו, הפרד ומשול. ככל שתדע להפריד יותר, ככה תמשול יותר. ככל שתדע להתרחק יותר, ככה תתקרב יותר. ככל שתדע להיות רחוק יותר, ככה יעריכו אותך יותר. בכל היבט, בכל מצב. הגמרא אומרת, גבר שדוגר אצל אשתו כל היום, כן, גבר שכל היום מחפש להיות עם אשתו, אחר אשתו, ליד אשתו, צמוד לאשתו,
צריך לצאת לעבוד, בואי תצאי איתי. צריך לצאת זה, בואי תהי איתי. אומרת הגמרא, לסוף, לסוף יתחפש לברוח ממנו. למה? הערכה מגיעה שהמרחק מגיע. אפילו שאתה נוסע אחרי רכב בכביש, מה כתוב לך על הטמבון? שמור מרחק. אם לא תשמור, ברקס קטן, נפיל ביטוח. והיום הפרמיות בן פורת יוסף, כן? אז בשביל לא להגיע לפרמיות ולהפעיל ביטוח ולתאונה, מה צריך לעשות? שמור מרחק. היום אנשים חושבים שהקרבה יותר מדי היא בעצם מקרבת. לא נכון. הקרבה מרחקת. מה שמקרב זה המרחק. תראו אנשים שעוברים לגור בגולה. לא שישראל זה לא גולה, אבל תראו אנשים שעוברים לגור בארצות הברית. יש להם יותר געגוע לארץ, יותר פטריוטיות לארץ, יותר אהבה לתורה מאשר אלה שגרים כאן. למה? מה הוא מרגיש? רחוק. אדם שמרגיש רחוק והוא רחוק, יש לו הרבה יותר מתוק. זאת אומרת, קודם כל, רוצה לגעת בנקודה של המשך של שיעור של יום חמישי, שלדעת קודם כל שהמרחק הוא דבר מאוד בריא. גם שגבר ואישה, מה יותר מקרב בין גבר לאישה? הימים שהם ביחד, עומרי, מתן אהוב שלי, או הימים שהם לחוד? מה שיותר מקרב זוג, זה הימים שהם לא ביחד. שהם רוצים להיות ביחד והם לא יכולים. זה המתנה שעשה אלוקים. הוא נתן לנו את המצווה הזאת של השמירת נגיעה, שמירת הנידה, שמירת התארה, לא כדי להכאיב לך ולתסכל אותך ולצער אותך, שתבכה, למה, למה ככה, שלי ולא שלי, מה, לא. הוא נתן לך את זה כדי שתדע להעריך את מה שהוא נתן לך, כדי שתדע לשמר ולרצות להיות קרוב. תראה, עומרי גיגי כפרה עליו, יש לו את האנטריקוץ. זה האנטריקוט, אני חושב, השתבח שמולד בכלל, המקום הזה, ואת עלית על כולן. אני, עומרי, הלב שלו, תראה, אמנם בגוף הוא התפנצ'ר, אבל הלב שלו לא התפנצ'ר, כן? אני מכיר את עומרי קצת יותר גדול משהו עכשיו, השתבח שמולד. כן, הוא גדל בגיל, אבל הוא התקטן בהשתבח שמולד במשקל. אבל הלב שלו אותו לב. די, שאשתו לא תשמע את זה, עכשיו לא בעיות בבית. אחר כך עשה שיעור שלום בית, השתבח שמולד. אז כך לדוגמה את עומרי, כן? תחשבו שעכשיו, אחד כמו עומרי, אם הוא יאכל כל יום מהאנטריקוט שלו, זה לא, אתה פתאום רוצה משהו שאין לך. לכן הקדוש ברוך הוא נתן מנגנון בחיים, ריחוק. קל קדוש, אני לא סתם נגעתי בנקודה הזאת כנקודת פתיחה. הסיטואציה היום במדינה שלנו, בחיים שלנו בכלל, היא סיטואציה מאוד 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 הפוכה. כל העולם הזה נהיה הפוך, תשימו לב. גם כתוב על הדור הזה שזה דור תהפוכות אמה. הדור הזה כולו הפוך. מה שפעם האנשים היפים האלה, אצלהם זה היה כבוד, אצלנו היום, בדור שלנו הצעיר של הבחורים, זה לא מכובד. מה שאצלכם היה בושה, היום זה כבר לא בושה. מה שאצלכם פעם זה היה גאווה, היום זה כבר לא גאווה. זאת אומרת, הדברים שאתם גדלתם עליהם, על הערכים, על הדרך ארץ, על המוסר, היום בשביל הילדים זה, מה פתאום, אני לא שם. תיקחו בכל היבט שאתם רוצים, בכל סיטואציה בחיים, אנחנו דור שהתהפכנו לגמרי, מהכי גבוה להכי נמוך בכל הבחינות. כן, אתם יודעים, אני אקח אתכם נקודה חתנה, כן, על מה, לאן אני מוביל בשיעור הזה. כי זה שיעור שמאוד מאוד הוא, יש בו הרבה תוכן. אני לוקח לצורך העניין את הכבוד של ההורים של פעם. יש פה מישהו שפעם זוכר מה זה לדבר עם אבא בצורה לא נאותה? מישהו פעם היה מסתכל לאבא שלו בעיניים ומדבר איתו? בחיים לא. אנשים, אבא שלי עד היום מדבר איתי עם העיניים, הוא לא צריך לדבר. הוא מסתכל עליי, הוא עושה תנועה עם הפנים, אני יודע מה הוא רוצה. היום, לצערי, הדור נהיה שהילדים מדברים עם ההורים בעיניים. הילד אומר לאבא, כאילו, סתום, כאילו, אל תמשיך לדבר, כאילו, לפני שאני פותח את הפה עליך. הדור לגמרי התהפך. עד כדי כך שפעם היינו מעריכים את הקרוב, ויודעים שהרחוק הוא רחוק. היום לצערי מעריכים את הרחוק ולא את הקרוב. תראה את הילדים של היום, מתחתנים, צעירים, מזכירים בית, סוחרים בית, קונים בית. הוא עושה מנגל אחרי כמה חודשים, את מי הוא מזמין? את החברים הזמנים, את החברים שיבגדו בו, את החברים שילשינו עליו, שיצחקו עליו, את החברים שאולי יסתכלו על אשתו, ירצו שהבת גודלת, מסתכלים על הבת שלו,
אבל יש אחד שלא יבגוד בו, לא יחיב לו, אותו הוא לא מזמין, את אבא שלו. קחו היום אנשים שעושים על האש, מזמינים חברים, לא הורים. אתה כמעט לא תראה על האש של חברים, הורים נמצאים, כי הורים אחרונים. פעם זה היה דבר ראשון, אבא שלי נמצא, אחרי זה כל היתר, אם בכלל. היום זה לא ככה. היום גם בעניין של הזוגיות. פעם זה היה נורמטיבי, היה גיל לכל דבר, היה זמן ועת לכל דבר. אישה הייתה מכירה בחור, אחרי שמכירה את הבחור, הייתה יוצאת עם הבחור, מכירים אותו טיפה יותר טוב, מתחתנים, עושים חופה, אחרי זה הולכים לישון, מביאים ילדים. היום קודם כל הולכים לישון ומביאים ילדים. אחרי זה שוקלים לעשות הפלה או להתחתן כי אין ברירה, ואחרי זה מתחילים להכיר אחד את השני. כאילו, עולם הפוך ראיתי. ובדור כזה, שאתה שומע סיטואציות וסיפורים כאלה, אתה אומר לאן עוד נגיע. קהל קדוש. אני רוצה להגיד לכם משהו שבאמת לא בשביל לפגוע באף אחד. לשמחתי הרבה יש פה אנשים שהם לא ילדים, לא נוער. אולי יש פה כמה נערים בודדים, אבל הרוב זה אנשים מבוגרים, בוגרים. אנשים עם שכל בגולגולת. אנשים שקצת עברו חיים. ואני רוצה להגיד לכם משהו מאוד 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 כואב. התקשרה אליי אימא אחרי השיעור ביום חמישי. אומרי, תשמע אולי קצת לאנשים יפתח פה הלב, כי זו המטרה. שלא נסגור את הלבבות ולא נחיב לאף אחד, אולי נפתח אותם. התקשרה לאימא שעשתה הכל למען הבן שלה. הכל. מהכל, בכל, מכל. והיא אומרת לי, מה לא עשיתי בשביל הילד הזה? אני מוכן שתעלה אותו על הקו אם הוא יסכים לדבר איתי, ותוודא איתי, ותשאל אותו שאלה בפניי, שאני על הקו בשיחת מיזוג, תשאל אותו אם יש דבר בחיים שהוא רצה, אמר משהו ולא אמרתי לו אמן. עכשיו זאת אמא שגידלה ילד לבד, מגיל 6-7 שלו, ההורים גרושים, היא גידלה את הילד לבד, עומרי. ילד יחיד. גידלה אותו לבד, השקיעה בו כל החיים, יותר מזה, היא לא התחתנה פעם שנייה. לא אישה צעירה, בת 53-54. ובואו תשמעו איזה אבסורד. הוא התחתן עם איזה גברת. גברת, כביכול, ילדה טובה. והילדה טובה הזו הפריעה לה הקשר עם האמא, שלא עם האמא. הפריעה לה שהוא כזה ילד של אמא מדי. והיא שמה לו סיטואציה, עכשיו, יש להם שני ילדים. והיא שמה לו סיטואציה, אמר לאמא שלו, אמא תקשיבי, מכילה, 1,000 מכילות. אני יודע שאת אמא טובה והכל, אבל צריכה להבין, שלום בית קודם להכל. אני, אשתי, זה מפריע לה. אני לא יכול להישאר יותר באזור שאת גרה בו. הם היו גרים באותה שכונה, שני כבישים מפרידים בין הבית שלו לשלה, של הבן שלה. שנתיים. הם גרים במרכז הארץ, הוא עבר לדרום הארץ, שנתיים הוא גר שם. האישה לא מסכימה לו לתת לו את הכתובת איפה הם גרים, שלאימא לא יהיה פתח להגיע. האימא מתקשרת אליי, אומרת לי, שמעת השיעור שלי, אומרת לי, מה עושים? מה עושים בסיטואציה כזו? אני לא ראיתי את הנכדים שלי. אני רואה אותם פעם שיש איזה יום הולדת באיזה מקום שהוא ניטרלי. מה עושים? ואתם יודעים מה, אני לא אגיד לכם מה עניתי לה. אני רק אגיד לכם שאם הגענו לכזה דור, שאימא שלי אחרונה אצלי, אתם יודעים מה, עזבו אימא שלי. אימא שעשתה למעני הכל. בסדר, יש עם היום אימהות לא נורמליות. אבל רוב האימהות הן אימהות שמוכנות למות למען הילדים שלהם. אם יש דור כזה שאני יכול לשים את אשתי, לא משנה את מי, סליחה, בסדר, שאף אחד לא ייפגע. אם אני יכול לשים את אמא שלי אחרונה, עוד אמא שנתנה לי חיים, תסלחו לי, אין לנו לא רק ערך, לא רק שאין לנו סיכוי, אין לנו תקווה לאיך שאנחנו נראים. אם ככה אנחנו נראים, גועל נפש שככה נראים. אתם יודעים שאני מסתכל על המלחמה היום בעזה, שהכמות של הלחימה ירדה בעזה ועברה כולה, אתם מפונים מהקריית שמונה והעוטף, בדיוק גם דיברתי על זה עם חביב היום.
כולם עלו צפונה. עכשיו הלחימה הולכת להתרכז בצפון, וזה לא קפצונים כמו שהיה בעזה. זה לחימה שונה לגמרי. זה סיטואציה שונה לגמרי. זה בכלל לא דומה. בשום היבט, בשום מישור. ואני מסתכל ואומר, למה זה קורה לנו? רוצים תשובה כנה שלי? איך זה לא יקרה לנו? איך אם הפכנו את העיקר לטפל, ואת הטפל לעיקר? את מה שחשוב באמת בעטנו, את מה שלא חשוב בכלל חיבקנו. איך אם יכול להיות דבר כזה שאח מקנה לאח, וחבר נותן קומפלימנט לאח, אז בעצם הפכנו את היוצרות של העולם. שתבין, פעם זה, אתה מסתכל על האחים של פעם, וואלה, 16 אחים בחדר גדלו. במיוחד שאתם, קריית שמונה הזה, כמו המקום שאני, גדלתי בו, בגבעת אולגה אזורים. מאוד דומה. ואני אומר לכם, גדלנו, 16 אחים גדלו בחדר, שניים. ואיזה אחים מאוחדים? מתים אחד למען השני, אוהבים אחד את השני, מריחים, אדם, אח היה יודע, עם, בעיניים עצומות, היה יודע איזה אח עבר עכשיו, לפי הריח של הגרביים. היום יש בכל בית שניים, שלושה ילדים, לכל אחד חדר שינה משלו, והם לא רק שהם לא מאוחדים, הם אויבים אחד של השני. אם תיכנס לחדר שלי, זה הסוף שלך, אומר לו. הם גודלים להיות אויבים ולא אוהבים. זאת אומרת, אתה רואה כמה העולם הזה התהפך לגמרי? שבמקום שהשפע יעשה יותר טוב, הוא עשה הרבה יותר רע. במקום שנהיה יותר מאוחדים, נהיינו יותר מפורדים. במקום שנהיה יותר עוזרים, נהיינו רק עוזרים לעצמנו, ולא לאחרים. זאת אומרת, מה אתה מבין פה? שהיותר מדי קרוב כבר לא מוערך. אני בדרך לכאן, ככה, עשיתי כמה שיחות טלפון שהבטחתי לעשות אותם בין לבין בנסיעות שלי. ואחד הדברים שמאוד מאוד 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 כאב לי, זה לשמוע שבתקופה כזו, כמו היום, אומרי, אנשים עדיין נלחמים אחד בשני. עדיין הורסים את החיים אחד של השני. כאילו לא למדנו לקח. מי שיעקב אחרי השיעורים שלי ועוקב, ב-15 לשלישי, 2020, למניין הגויים, היה לי שיעור אצל משפחת גרינברג. הוא מופץ ביוטיוב, אפשר לרשום את השם שלי, קורונה, זה שיעור של 40 דקות, אם אני לא טועה. בשיעור הזה שם אמרתי, קבל עם ועדה, זה פרומו? זו רק ההתחלה של הסוף שלנו. זה עוד לא התחיל. כי אם איך שאנחנו נראים, מה ציפינו שיקרה בחיים? אז בתקופה ההיא, אני לא יודע אם אתם זוכרים, נלחמו על אוטובוסים בשבת. והקדוש ברוך הוא בא וסגר את כל האוטובוסים גם ביום חול. אז בתקופה ההיא, ראינו מלחמות מטורפות על חופי ים שלא יהיו בהפרדה. כאילו זה מפריע למישהו. לא מפריע לאף אחד. מצעד של אלה שברחו מהארון מותר בהפרדה. אבל לעשות חוף לאנשים שלא רוצים שיסתכלו על הבת שלו, על אשתו, זה אסור. ואז שהייתה את המלחמה הזאת בחופי ים, אז הקדוש ברוך הוא סגר גם את הים. אחר כך ראינו מלחמות על התורה שהקדוש ברוך הוא פשוט ראה שנלחמים, סגר את העולם לגמרי. אמר, נלחמתם בזה? לא יהיה את זה בכלל. נלחמתם בזה? לא יהיה את זה בכלל. נלחמו בכל מה שנלחמו, אסור היה בריכות. למה? אמרו שהמים מדבקים. אז סגרו את הבריכות לגמרי. כל מה שנלחמו, נסגר. אני לא יודע אם אתם שמים לב, אבל תחזרו אחורה, כמעט 4 שנים לתקופת הקורונה, כל מה שאסרו במדינה לקיים יהודי, הקדוש ברוך הוא בא ואמר, אסרתם, אני אוסר הכל. ככה היה. ככה היה. חנויות נסגרו. כל מה שנלחמו פה נסגר. תראו, עברו 4 שנים כמעט. אנחנו לפני המלחמה הזאת, באיזה תקופה היינו? באותה תקופה. שוב מלחמה על הדת. רבותיי, זו לא מלחמה בין ימין לשמאל. שלא יעבדו עליכם. אין פה לא ימין ולא שמאל. אני מוכן להוכיח את זה לכל אחד שיושב מולי. אין פה ימין ושמאל. זה חרטה, זו המצאה, כדי שנשנה אחד את השני. למה מפלגות נקראות מפלגות? מלשון פילוג. שנהיה מפולגים. זהו. זהו. אנשים מרוויחים כסף משנאה. לא יעזור לאף אחד. עורכי דינים, בתי משפט, בתי סוהר, כל המדינה, כל המוסדות מרוויחים כספים מזה שנשנא אחד את השני. בוא נחשוב שנאהב אחד את השני, לא צריך משטרה, לא צריך כלא, לא צריך שב"ס, לא צריך משפט, לא צריך פסיכולוגים, לא צריך כדורים, לא צריך פארמה. שנאה
מביאה פרנסה לאנשים רעים, אבל זה לא הנקודה. בשביל הנקודה שלנו, תשימו לב, עומרי, תראו במה נלחמו רגע לפני השביעי לעשירי. עד השישי לעשירי, במה נלחמו? במדינה. במה נלחמו? הורידו את החזן של יום כיפור והעיפו אותו שלא נשמור כיפורים. הלאה. נלחמו שלא נרקוד בשמחת תורה. הלאה. הפרדה, באו ופתחו את ההפרדות, שלא נהיה מופרדים חס שלום, כי זה מדינה כביכול ליברלית ולא... הלאה, מה עוד עשו? במה נלחמו, אתם זוכרים? הנחת תפילין. ראשי העיר לא התירו דוכני תפילין במרחב ציבורי, אלא בתוך החנות שלך, וגם זה כבר היה נקרא בשפה שלהם משהו שהוא... מה עוד? אתם יודעים במה עוד נלחמו? פנו לבגץ שלא יהיו סוכות במרחב ציבורי. זוכרים? זה היה לפני בדיוק 3 חודשים. קהל קדוש, שימו לב, בכל מה שנלחמו הקדוש ברוך הוא החזיר. בוא נתחיל. יום כיפור לא רצו, קיבלנו הפתעה כמו ביום הכיפורים. הפרדה הם לא רצו, הגדר בין ישראל לעזה נפרצה כמו שהם פרצו את הגדרות של ההפרדה בין גברים לנשים. תפילין הם לא רצו, לא רק במדינה אנחנו תפילין, התחלנו להניח כולם תפילין, אפילו בעזה. אין חייל שלא מניח תפילין. דרוזי ביקש מיהודי, אני יכול להניח תפילין שלך בבקשה? זה מותר, אסור לך, מה זה משנה? אני אניח. הלאה, מה עוד לא רצו פה? סוכות. ולצערי קיבלנו סוכה גדולה כמעט בכל רחוב במדינה. סוכת אבלים. אם תשימו לב, קריית שמונה והסביבה שמפונה לפה לעין גב, אם תשימו לב, כל מה שלא רצו פה יהודי, קיבלנו פה בכוח לעשות. כל מה שלא רצו שנקיים, היום אנחנו קיימים. כל מה שלא רצו שנהיה, היום אנחנו נהיינו כאלה בחיים. ואני מסתכל היום 3 חודשים בדיוק אחרי. היום זה התאריך הזה, שביעי, לראשון, כן, לבניין הגויים, 3 חודשים בדיוק, מאותו יום שבת שחור, משחור שלא חלמנו שיקרה. אני אומר, מה למדנו מזה? האם למדנו מזה? האם השתננו מזה? האם נהיינו יותר טובים אחד לשני? האם נהיינו יותר מכבדים אחד לשני? האם נהיינו יותר סבלניים אחד כלפי השני? האם הבנו מה השם רוצה מאיתנו? או שכולם חושבים שזה יעבור ונחזור? רבותיי, אני אומר לכם משהו פה, הנה כאן, אתם היום ברוך השם כאן. אם הפעם לא נלמד ממה שעברנו, אם הפעם לא נלמד לאבא להתנהג יותר יפה בעקבות מה שעברנו, אנחנו נעבור יותר קשה. אתם יודעים איך הגיעה השואה? יש הרבה אנשים לצערי לא יודעים איך הגיעה השואה. הרבה אנשים שלא יודעים, אנשים חושבים שביום אחד השואה התחילה. רבותיי, זה לא נכון. השואה לא התחילה ביום אחד. לשואה היו הקדמות של... רציחות, אנטישמיות, הפגנות נגד יהודים, שריפת בית כי הייתה שם מזוזה. מי שיסתכל על תקופת השואה, במשך שנים, על גבי שנים, היו כל מיני כמו בארץ פיגוע ועוד פיגוע ועוד פיגוע. ככה היה בגרמניה, ככה היה באירופה. לא למדנו לקח, והיה עוד משהו, הזדעזענו, עוד משהו, הזדעזענו פחות, שהפסקנו להזדעזע. שלא עזר כלום, היה בדיוק שם מה שיש היום. היה התפלגות, אנשים הלכו ימין ושמאל, אנשים נלחמו אחד בשני, אנשים עשו רע אחד לשני, הלשינו, איך זה נקרא אצלהם, קאפו? איך נקרא עם היהודים שהלשינו להציל את המשפחה שלהם? קאפו. כל מה שיש היום היה לפני 70 ושנה. למדנו לקח? לא. היום אנחנו רואים את כל הזוועות חוזרים. רבותיי, אם תעשו חשבון, תפתחו את האייפון או את הסמסונג, תעשו חשבון. סך הנהרגים היהודים בתקופת המלחמה, במלחמת העולם השנייה, בכל תקופת השואה, סך ההרוגים היהודים, תעשו את זה, בסך ההרוגים של השביעי לאוקטובר, זה 0.5 יום שואה משבע שנים של מה שהיה. זאת אומרת, מה שהיה בשביל אוקטובר,
זה חצי יום מתוך 7 שנים שהיה ככה, פעמיים ביום, כל יום 7 שנים. ואנשים לא למדו. כן, אבל זו הייתה הקשה מכולם, במיוחד בעולם היום המודרני, זו הייתה הכי קשה. ולא למדו. אתה יודע איך קוראים לך? איך? מרדכי. אתה יודע, במוצאי שבת, מישהי מאוחר פנתה לה לארגון לגבי איזו שאלה שהייתה לה. לפני המוצאי שבת לא הזה, הקודם. ואני אתן לך סיטואציה מאוד כואבת. הפונה זה בחורה מאוד לא צעירה, שהתאלמנה, וחודש אחרי שהתאלמנה, אז ישבו עליה הילדים, במיוחד איזה ילד אחד, אני לא רוצה להיכנס לעומק, ואמר לה, אמא, מה צריך בית עם 600 מטר שטח, 200 מטר בנוי? מה צריך את זה אישה לבד פה, מה צריך? בואי נמכור. ניקח את הכסף, אני אדאג לך לאיזה בית, תגורי ליד, אני אזכיר לך משהו, גם ככה את מבוגרת, אמא, אל תדאגי. למה להחזיק כזה בית? אפשר להביא עליו סכום יפה. נתחלק, אנחנו במיוחד אני צריך את הכסף. והיא אמרה לו, אני קשורה לבית, אני ואבא פה עשינו את כל הילדים, אני ואבא פה חיינו כל החיים. אמיתי, עומרי. פונה אליי הילדה, הבת. הם 3 בנים ובת, 4 ילדים. אבא הוריש את הירושה שלו לכולם, אמר אחרי 120 שלי ושל אמא, הבית שווה לכולם. ביום של 30 הוא יושיב את האמא. במשך 3 חודשים עושה לה מצפונים, אומר לה, וואלה, את לא אמא, את לא בסדר, לא דואגת. מה? היא אומרת לו, יא, כפרה עליך, אני אתן לך את הבית, תן לי לחיות אותי פה. מה, אני גם ככה בלי אבא קשה לי. לא מספיק שאלוהים לקח את אבא שלך. אני לא אשרוד הרבה. תן לי אותי פה. אני אלך, תתחלקו. מה אתה מעביר אותי בגלל כזה בית? לא, אני לטובתך, אני אקח לך בית אבות. אני... הקדוש ברוך הוא עדי, ביום של 120 יום של 4 חודשים היא קיבלה אירוע לב. וביום 5 דיברתי על הדבר הזה. ואתמול מוצאי שבת התקשרו אליי להגיד לי שהשיבה שלה ההלוויה שלה היום והשיבה תהיה במקום כזה וכזה אם אני אוכל לבוא לדרוש. ואני אומר, בואי נה, לאן הגענו? מי שרוצח אותך בסוף זה מי שחי איתך בתוך הבית. כאילו מי שהורג אותך בסוף זה הילד שלך שיצא ממך. לאיזה דור הגענו? זה בדיוק הדור שהגמרא כותבת עליו, שאם הגענו לדור כזה יבוא משיח בו. גמרא במסכת סוטה, יש את זה במיכה, בספר מיכה מובא הפסוק הזה, ובסוטה מובא ממתת עמוד ב'. אויבי איש, אנשי ביתו. רמז לזה שהמשיח צריך להתגלות, וזה זמן הגאולה, הגיע זמן גאולתכם, זה שהאויבים כבר לא יוצאים מבחוץ, הם יוצאים מבית. אם תסתכל עלינו, ככה המפרשים אומרים בן יעקב, אם תסתכל עלינו כמדינה, כעם, האויבים שלנו הכי גדולים, זה לא מבחוץ, זה מבפנים. אם תסתכל על הבית שלך, מי האויבים הכי גדולים שלך? זה בני הבית שלך. זה בן אדם שאתה יכול להכיל אותו שנים בבית. הוא ייצור אויב שלך. זה אדם שאתה לישון איתו בלילה, יכול להיות אויב שלך. תראו לאיזה דור הגענו, שאדם צריך לפחד ממי שקרוב אליו ולא מי שרחוק ממנו. יש כזה שיר, שמור אותי מאוהביי, מרגלית צנן אם אני לא טועה, נכון? שמור אותי מאוהביי ומשונאי, אשמר בעצמי. ואתם יודעים מה? לא היה דור וזמן יותר נכון לשיר הזה מהיום. הכי מסוכנים זה הכי קרובים. הכי שיהרסו לך זה הקרובים שלך. אני, היה חשוב לי מאוד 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 בחצי שעה שעברנו אותה ועבר לי מהר, להעביר קודם כל את הנקודה הזו של הקרוב רחוק, רחוק קרוב ודור תהפוכות תמה, את מה שהרבבתי בנושא הזה. בחצי שעה הבאה שאני אשב איתכם פה, והיא גם תעבור מהר, כי איך אבא שלי תמיד חינך אותי, לימד אותי, שנהנים עובר מהר. אדם שאוהב את העבודה שלו, עובר לו מהר.
אדם ששונא את העבודה שלו, עובר לו לאט. הכללה הכי גדולה שיכול אדם לקבל בעולם, זה לעבוד בעבודה שהוא לא אוהב אותה. כי כל שעה שהוא עובד, עוברים לו כמו ימים. כל שנייה שעובר עליו, עובר לו כמו שנים. ובעצם הוא בא הביתה ממורמר, גמור, מתוסכל, שונא את עצמו ואת הסביבה שלו. אבל אדם שיוצא לעבוד בעבודה שהוא אוהב אותה, היא נגמרת לו מהר, היא עוברת לו מהר, היא עוברת לו יפה, והוא בא הביתה שמח. לכן אדם שהולך כל בוקר להתפלל, תתפללו, אומר רבי נחמן, שתאהבו את מה שאתם עושים. כי אם לא תאהבו את מה שאתם עושים, אתם פשוט תשנאו את עצמכם ואת החיים. ליקוטי מוהר"ן מביא את זה. אז אחרי החצי שעה הזו, אני מקווה שהחצי שעה הבאה, גם תהיה לא פחות ככה מעניינת. זה נקודה שהיה לי חשוב מאוד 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 לגעת בה, בעניין להיזהר מהקרובים, או ביותר נכון פשוט להבין שאלה החיים. בדור שבא בו משיח, אל תחפשו את הנורמלי והיציב. אנחנו לא בדור יציב ונורמלי. אל תחפשו את הצדק והלא פייר. זה דור של צדק, צדק תרדוף. צריך הרבה לרדוף אחרי הצדק. זה החצי שעה הראשונה, החצי שעה הבאה, אני רוצה לשיעור אחר לגמרי, להביא אותנו. שוב אני אמרתי, בסוף אם יש שאלות אני אתן. קל קדוש, ליקוטי מוהר"ן מביא. כי יש מידת ניצחון באדם, ומידה הזאת, מידה שאינה טובה ובאה מדמים שעדיין לא עבד בהם את השם יתברך. יש מידה באדם שנקראת מידת הניצחון. מה זה מידת הניצחון? עומרי, זה מידה שאתה רוצה תמיד להיות ראשון. תמיד רוצה להשיג את מה שאתה רוצה. אומר רבי נחמן, זה לא נכון להיות כזה. כי זה בסוף יפיל אותך. לקבל את מה שלא מגיע לך, לקבל את מה שלא נכון לך, לקבל את מה שלא טוב לך, ועד שתקבל, אם תקבל, אתה בינתיים לא חי חיים. בוא ניתן לך דוגמה יפה. יש הרבה אנשים בחיים שמתוסכלים שהם לא קיבלו משהו. הוא תמיד רוצה משהו שאין לו. טבע האדם תמיד רוצה לבריאות את מה שאין. ותראו את האנשים. הוא כל היום רב עם עצמו להשיג את זה. עד שהוא משיג את זה, בינתיים הוא עבר חיים או שהוא היה אומלל? אדם שנלחם להשיג משהו שאין לו, הוא בינתיים מה עשה? עבר חיים או שהוא באומללות? אומלל. זאת אומרת, בוא נגיד שאחרי חודש, חודשיים, שנה, שנתיים הוא השיג. עד שהוא השיג, הוא היה אומלל, מתוסכל או שמח? זאת אומרת, שנתיים מהחיים הלכו לך לנצח ולהשיג, לא בטוח שתשיג. אבל עד שהשגת, שנתיים נמחקו לך בעצבות ואומללות. עכשיו, אם לא השגת מה? אתה כל החיים רודף אחרי מה? אחרי עצמך? תראו למשל פה במדינה מה עשו לנו. אני לא יודע אם אתם יודעים, לפי הגמרא צריך לשלם שכר לאדם בכל יום. שכרו ייתן ביומו. שימו לב דבר שאני סתם נותן לכם רעיון שתחשבו עליו אחר כך ביניכם לבין עצמכם. היום במדינה, בכלל בעולם, התאריכים שאנחנו מסתכלים עליהם, הלועזים, הם תאריכים שאנשים מחכים להם. צורך העניין, יש פה הרבה שמחכים לעשירי לחודש, ויש פה כאלה שמחכים אולי לא פה, אבל ל-28. כן, לא משנה. כן, המבין. עכשיו, יש כאלה אולי לראשון לחודש, לא יודע, כן? אבל שימו לב לאן היום אנחנו הגענו. תראו לאיזה שיבוד הבאנו את עצמנו, הביאו אותנו. אדם שכל היום מחכה להגיע לתאריך מסוים, כן? לצורך העניין, הוא עכשיו אומר, יו, מתי יגיע העשירי? כל יום מחכה שיגיע העשירי. זאת אומרת, שמגיע העשירי, עובר העשירי, מה הוא מחכה יום אחרי? לאיזה תאריך עוד פעם? לעשירי הבא. זאת אומרת, מה הוא מחכה? שהעשירי עד העשירי יעבור בשנייה. זאת אומרת, מה הוא מחכה? שהחיים יעברו לו בשנייה. זה מה שאומר רבי נחמן. אתה תמיד רודף אחרי הניצחון, ובעצם אתה בעצם מבזבז את הזמן של החיים. אתה הופך להיות משועבד. אתה הופך להיות עבד בעולם. יש אנשים שנלחמים להשיג את מה שאין להם. מי אמר שזה טוב לך? מי אמר שאתה צריך את זה? לא, אני רוצה את זה, אבל מי אמר שזה מה שאתה צריך? רבותיי, יש פה אנשים יושבים מולי, לא יודע איזה מידה בנעליים הם. לי יש את המידה שלי. אם אני המידה שלי 44 ואני אשים בנעל של 45, אני אפול, אמעד. זה לא המידה שלי, אני אחליק, אני אשחה. ואם אני אשים את הרגל שלי במידה 43, יהיה לי לחוץ, האצבעות תיחבו לי, הרגל תיחב לי. יש לי את המידה שלי.
אנשים בעולם הזה תמיד מחפשים את מה שלא שלהם, את מה שלא שייך להם. לכן אומר רבי נחמן, לעולם לא יוכלו ליהנות ממה שהקדוש ברוך הוא נתן להם. גבר שחי עם אישה, ואישה טובה, אבל הוא תמיד אומר, למה לא קיבלתי את האישה ההיא? אז הוא לא ייהנה מהאישה הטובה שיש לו, והוא גם לא יקבל את האישה ההיא שהיא לא שלו, אז בעצם אתה רואה שהוא לא נהנה משום כיוון. למה? כי הוא תמיד מחפש מה שאין לו. זה אומר רבי נחמן, יש טבע באדם תמיד לנצח, אך מי הוא הנהנה מהחיים? מי שיודע להשאיר טעם וליהנות מההפסד. אני אשאל אתכם שאלה, אני אקח את חביב אזולי כדוגמה. אני מאוד אוהב את חביב. חביב, שאלה. יש לך בנים, נכון? שיהיו בריאים. אתה אוהב שחק כדורגל, כדורסל, דברים כאלה? מזגנים. זה אני יודע. מי כמוני יודע. חביב, שאלה. שאתה משחק עם ילד כדורגל, כתרגל בשכונה. אני מקווה שזה קורה הרבה, למרות שלהורים היום אין זמן לילדים. תראה איזה... או, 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 שים לב, זה אתה כבר, תראה מה זה, אני אתה כבר על סוף השיעור. לא, דרך אגב, למה יש מלחמות? זה סוף השיעור, למה יש מלחמות? למה יש צרות? למה יש? אומר רבי נחמן, למה יש? כדי לאחד בחזרה את בני האדם. להביא אותם שהם יפסידו והפסדו ניצחון. אני אברך רגע מהשאלה שאלתי אותך, תזכור רגע את השאלה כי אני אשאל אותך. עומרי רצה משהו שאני אספר. אני חייב לספר לכם. אני מספר את זה עם דמעות בעיניים. יש לי בחור פלוני. ילד שהיום הוא אבא. הוא לא רק שהוא אבא, עומרי, כפרה עליו הוא אבא מושלם. אני מטורף עליו. איש משכמו ומעלה. והוא לקח את השיעור שלי עם בר שבע כשיעור הצלה לחיים לנפש שלו, כי הוא היה מאוד מתוסכל. הוא גדל שנים על תסכול. יש לי שיעור בר שבע שנקרא, לא סתם עברת את מה שעברת, כדי שלא תעביר את מי שבא אחריך. זאת אומרת, אם עברת משהו קשה, זה כדי שהילדים שלך לא יעברו את הקשה הזה בזכותך. או שתלמד מהחיים שלך לא להעביר את מי שבא אחריך את הקשיים שאתה עברת. והוא בגילנו בערך, ככה פלוס מינוס 40. והוא נשמה טובה. וכל פעם שהוא פוגש אותי, הוא משתף אותי בחוויות שלו עם הילדים שלו. והבחורצ'יק הזה, הוא היה הילד הכי מסכן. הוא היה פעם בחודשיים חולה. פעם בחודשיים, שלושה ימים בית חולים. ולא יודעים מה יש לו. ואז יום אחד, שבוע בבית חולים, ולא יודעים מה יש לו. עד שהוא גדל, הכיר את אשתו, הילד בן 19 הכיר את אשתו בצבא, והפסיק להיות חולה. התחתן והפסיק להיות חולה. הוא גילה לי למה הוא היה חולה. הוא גילה לי מה הסיבה שהוא הגיע לבית חולים. אני לא יודע אם תנחשו. אבא שלו איש עבודה. יוצא ב-6 בבוקר, חוזר ב-8 בערב. אחרי שהוא חוזר, מדליק טלוויזיה, רואה חדשות, אוכל, רואה סרט והולך לישון. הוא אומר, אני גדלתי בזה שיש לי אבא שרק מביא אוכל, אבל לא הביא לי חיבוק. הוא אומר, אבל שהייתי מגיע לבית חולים, רבנו, היה לי אבא 3 ימים. הוא אומר, כל פעם שהייתי מגיע לבית חולים, היה לי אבא ל3 ימים. הוא אומר, אני הבן אדם הכי שמח בעולם הייתי להגיע לבית חולים. והייתי הכי עצוב שאומרים שאין מה לעשות איתו פה, משחררים אותו. הוא אומר, באותו יום הייתי חוזר להיות ילד עצוב. הוא אומר, וכששאל אותי מה היה לי להגיע לבית חולים, לא היה לי כלום. היה לי כאבי בטן מהבדידות. היה לי כאבי ראש מעצבות. היה לי צורך לראות בית חולים, כי רק שם ראיתי את אבא שלי שוכב לידי ונמצא לידי. ואני אומר, תראה איזה דור הגענו. שבשביל לקבל היחס מאבא, צריך להיות חולה. צריך להגיע למצב של הפסד. זה מה שאומר רבי נחמן. אם אתה לא תתעורר, אני אעורר אותך. ואם יש לך זכות, תגיד תודה שיערתי אותך. בזכות מה? בזכות שהבאתי אותך להפסיד.
לכן בחיים, חביב, תפסיד לבד, אומר רבי נחמן. תגיד, אבא, אני מפסיד. לא רוצה לנצח, אני רוצה להפסיד. למה? ההפסד זה הניצחון. איך יודעים? אומר רבי נחמן פשוט. אבא משחק עם הבן שלו כדורגל, קט רגל. אם הבן משחיל לאבא בין הרגליים את הכדור, ואז הולך מביא גול ורץ ליציע ריק. דומיין שיש שם, כן, אווירון של אלון מזרחי, אין אף אחד. האבא שהפסיד לבן, עצוב או שמח? חבי, אתה תענה לי. שמח. למה? אבל הפסדת. לא, שמעת מה אמרת? אתה מבסוט מההפסד. אומר הקדוש ברוך הוא, גם אני מבסוט ממך שאתה יודע להפסיד. כי ההפסד שלנו זה ניצחון של מישהו. ושאתה יודע לתת למי שנצח, זה הניצחון הכי גדול. דע לך, זה מוטו לחיים, עומרי. שאתה מפסיד משהו, אם אתה תאמין שזה לא הפסדת, נתת לאחר נצח, דע לך שאתה הולך לנצח משהו יותר גדול. כי לתת לילד לנצח אותך בקט רגל, אתה לא צריך להרגיש רמה. אתה צריך להרגיש בנית את הילד לניצחונות גדולים יותר. הילד יגדל בריא יותר. תסתכל על הדור שלנו, המשועבד הזה. כולם חושבים שיצאנו ממצרים, אנחנו עדיין במצרים. בין כמדיני, בין כפיזי, אנחנו עדיין במצרים. מי היום עובד רק 8 שעות או עד 8 שעות? אף אחד כמעט. כולם משועבדים, כולם עבדים, לאף אחד אין. אפילו בן ישחר אומר, צריך לחלק את החיים ל3 חלקים. 8, 8, 8. 8 too much. היום, אני לא יודע, אני גדלתי עם סבא, ש3 פעמים בשבוע, 3 פעמים בשבוע, הולכים לדוג בנחל חדרה. תראה לי היום ילד, בגיל 10, 11, 12, שיודע מה זה חכה ודייג. אפי, כמעט, כמה יש? היום, כולם לא דייגים. היום. למה? חיכיתי שתגידו לי, למה? למה? רגע. עד 7/10, מי ראה דייג? אף אחד. לא ידעתם איך עושים את החכה עם הרב, כלום. מה קרה? מה השם עשה? השם הביא קורונה, שסוף סוף המשפחות יתאחדו. השם הביא את החמאס ואת חיזבאללה, אינשאללה, השם ייקח אותם לאללה. השם הביא למה? כדי שסוף סוף נלך לדוג דגים, נשחק משחקים עם הילדים. תגידו לי, המשפחות לא מאוחדות, כל היום משועבדים, רצים אחרי החומר וכל היום, ומה מאבדים? את החיים. מה השם עושה? נותן לנו איזה מתנות מהגבולות, ופתאום אנחנו מאוחדים. פתאום ההפסד הוא ניצחון. פתאום, איך אמרת לי חבי ביום? 12 מטר. אתה עושה חשבון איפה לשים כל דבר כדי לא לגנוב נפח. בן פורד יוסף, הוא חזק בנפחים, למה האיש הזה, כל המדינים. היום היינו שם בזה, אז הוא אומר, לא נדאג, יהיה לך פה בנט, זה גאון בנפחים. אני אומר, חבי ויינשטיין, השתבח שמו לעד. השתבח שמו לעד. ניוטון אזולאי. וואלה. מתנוש, כפר עליך, תסתכל על הדור הזה. איזה ילד יודע מה זה חוויה דייג? סבא שלי היה קם ב-5 בבוקר. היה יוצא לעבודה בתעשייה אווירית ליד חיפה. טס, היה רתח. מסגר. היה עולה לאוטובוס בשעה 3:00, 4:00 כבר בחדרה. ב-4:00 היה מחשיך בימי שהיה מחשיך מאוחר ב-7:30. איך שהיה מגיע הביתה? מניע את הפיאט שלו, נוסעים הפיאט שלו, לנחל חדרה 3 דקות. יורדים, כיסאות, חכות. זה 3 שעות. הכי יפות בחיים. התבודדות, שאתה ילד לא מבין מה זה, אתה חילוני אפילו. חכה, תופסים דג, מרגישים שאתה זכינו בלוטו. אתה עושה עיגול ל6 והנוסף. איזה דם יודע מה זה חכה ודייג אם לא המלחמה הזאת. עזוב, תשאל אותך שאלה, את עצמך שאלה אחרת. מתי פעם מכונה יצאת עם אשתך לשחק כדורסל או איזה טניס? אתה לוקח 2 מחבטים, יוצא איתה למשחק טניס, לא יודע, אתה צחק. אתה יודע איזה חוויה לנפש? כפר הנופש אין גב, המפונים היקרים, תראו איזה אבסורד. מה שפעם, עם משכורות נמוכות, עם פחות עבודה, עם חיים של פעם, הרי ביבי אומר, נחזיר אותם לתקופת האבן.
וגלנט אומר לתקופת האבן, והאיראנים אומרים תקופת האבן, ואני רוצה להגיד לכם, אחלה תקופה, תקופת האבן. תאמינו לי, אחלה תקופה. למה? היינו עובדים פחות, נהנים יותר, הזמן היה עובר הרבה הרבה פחות מהר, ולפחות לנו ערך ליום ולחיים. היום אנחנו כל היום חכים לעשירי, ועוד עשירי, ועוד עשירי, ועוד עשירי, עד שמגיע העשירי לעשירי של אדום לב של העשירי. אין חיים, עומרי. משועבדים, למה? רוצים נצח, רוצים להשיג, רוצים. לא משיגים כלום בחיים. אמר לי, אבא שלי פעם, היה לו חבר ש-52 שנה, מגיל 11 עובד, עד גיל 63, אסף, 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 אמר, הוא אמר לאבא שלי, אני לא יוצא השנה, שנה הבאה אני יוצא, אני לא יוצא עכשיו, אני עדיין אוסף. אומר אסף ואסף ואסף ואסף, ואיך שהוא סיים לאסוף והחליט לצאת, קיבל אירוע מוחי. חביב, יש פה אנשים אומר בלב, וואי וואי, למה אספתי עד עכשיו, יאללה. מה, אם הייתי יודע ככה הייתי מפסיק לאסוף, תראה את מרדכי איזה לחץ. תראה את מרדכי איזה חיוך נהיה לו, יאהבו ינה. מרדכי, שאלה כפרה עליך, מה שאספת הבאת לפה, השארת בקריית שמונה. עכשיו בלחץ, אומר, מה, מה הוא דיבר עליי, מה אני, מה הוא דיבר? אבל זה באמת נכון. תגיד לי מתי פעם נכונה, אתה יודע מה, אבא יצא שחק עם הבן שלו, לא יודע מה, סנוקר, בסדר? פעם זה משחק לעבריינים, לא יודע, היום זה משחק אלגנט, אני הבנתי שהשחקני סנוקר באים עם חולצה מכופתרת. פפיון, בן פורד יוסף, שושבין. רגע, אני אתן מסור. באמת, מתי פעם נכונה ראית אבא ובן משחקים ביניהם, מדברים ביניהם, הולכים למסעדה ביחד. אני עכשיו הבן שלי ישבתי שעה וחצי, שיחה כיפית, פתוחה. יש לנו את זה פעם ביומיים. איך אפשר לפספס? חיים קצרים, עומרי. חיים האלה עוברים צ'ק צ'ק, חיש גז וטק נעופה. זה עצוב שהיום אתה שואל את הילד, מתי פעם אחרונה שוחחת עם אבא שלך? הוא לא זוכר. לא היה דבר כזה. אומר השם, למה? אתה כל הזמן רוצה לנצח, לנצח, להשיג, להשיג, להשיג. אתה כל הזמן... אתה, יש אנשים היום, השינה שלהם לא שינה. ככה עם בן אדם, מי יושן, היום יש מחלקת שינה בבית חולים, אתם יודעים? פעם היה מחלקת שינה בתקופה שלכם, כולם היו יושנים כמו מלך. היו יושנים על מזרון של 300 שקל, 9 שעות רצוף. היום הוא יושן על מזרון של 20 אלף ומתגלגל לשלם אותו כל לילה. אשתו שואלת אותה, מה, לא נוח? הוא אומר לה, נוח, נוח. במוח לא נוח. הוא אומר לה, השמיני מגיע אוטוטו, הצ'ק יורד. זה אומר רבי נחמן, תפסיק לנצח, קוש קוש. ההפך, תלמד להפסיד. בהפסד יש ניצחון. בזה שאתה אומר, אבא לא רוצה? אבא לא צריך? אומר השם, דווקא שם אתה תהנה ממה שיש לך, ואת מה שהחלטת לוותר להשיג, אני אשיג לך אם צריך. ואז תהנה. לפחות עד שהשגת, לפחות נהנית. כי יש כאלה שעד שהם משיגים הם לא נהנים. ושהם משיגים הם מתענים מה שהם השיגו. לא צריך, אומר רבי נחמן. תלמד לוותר על מידת הניצחון. סגרו לך את העסק? אל תילחם. לא, אני אך להביא הלוואה, אני אשים עוד 800, אני... ועוד, בסוף אתה מעסק יצא לך רסק. לא צריך. אבא, אתה לא רוצה? לא צריך. יש מידה שנקרא השתדלות, מותר צריך לעשות. אבל אתה רואה שהשם לא רוצה? לא צריך! יש דברים, עומרי כפרה עליך, אדם צריך להגיד לעצמו, אבא אני נכנע, אבא הפסדתי, אבא זה לא בשבילי, אבא על מה אני, על מה אני נלחם? אומר הקדוש ברוך הוא, דווקא שם ניצחת, דווקא שם זה הניצחון שלך.
מה שלא שלך, אבא ללא שלך. מה שאתה לא צריך, אל תנסה בכוח להשיג. זה לא שלך, אתה לא צריך. ומה ששלך, יגיע עד אליך. מה שווה להשיג בית עם ברכה, בלי ברכה. מה שווה להשיג ארמון ואתה כמו כלב בבית. אני מכיר אנשים חיים במלונה, אבל הוא מלך. אני מכיר אנשים חיים בארמון והוא כלב, כלבלב, מסכן, אין לו חיים. מי צריך את זה? מי צריך שאני יושב עם אח בשולחן? לא אני חס ושלום. אבל יושב עם בחור אח עם, השול, עם אח שלו בשולחן, ובא לו למות מהישיבה הזאת. זה מידת הניצחון, מה אתה, במה אתה נלחם? תגיד, אבא, לי, אני לא יושב עם מי שאני לא אוהב אותי. אני לא יושב עם מי שלא רוצה אותי. אני מעדיף רחוק ושישאר מתוק. מאשר לשחק אותה מתוק ובא לי לבעוט לו שיהיה רחוק. זה החיים. לא סתם לקחתי את החצי והחצי של השיעור וזה מתקשר. למה? כי בחיים תדע. אף פעם אל תנסה בחיים שלך. חוק. אל תנסה בחיים, אל תנסה לקבל או לקרב או לנסות להשיג את מה שאתה רואה שהוא לא בשבילך או לא בר השגה או שהקדוש ברוך הוא מרחק אותו ממך. תן לקדוש ברוך הוא לתת לך מה שמגיע לך. אבל כל אחד מנסה. לנסות מותר. מותר לנסות, מותר לנסות, לא להילחם על זה. בסוף תגלה. מרדכי. אני אספר לך משהו שאולי למי שעוקב אחריי, הוא שמע את זה בשלושת השיעורים האחרונים שלי. אבל יש לי גברת, כמעט בת 60, שבמשך 17 שנה חיכתה לילד, והקדוש ברוך הוא לא נתן לה. היא עשתה הכל מהכל מהכל, וצריך לעשות. צריך לעשות, אני לא אומר שלא. אבל היא עשתה הכל מהכל מהכל, ואני לא אומר שלא. לראות הורים בלי ילדים, אני לא מאחל לאף אחד. אני לא מאחל לאף אחד, אני יש לי זוג כזה שאני מטורף ואוהב אותו עבד נפש, שהם בלי ילדים, אני כל יום בוכה שיהיה להם. אבל צריך להשיג דברים בתפילה. דברים בהשתדלות. וצריך לדעת להגיד להשם דבר כזה, אבא, אם טוב לי, תביא לי. אבא, אם לא טוב לי, אל תביא לי. אני לא רוצה שתביא לי מה שלא טוב לי. אבא, רק אם טוב, תביא לי. כי אני אומר לך, יש לי זוג, אישה, 17 שנה חיכו לילד. אחרי 17 שנה נולד עם הילד, הם מגיל קטן ביחד. בגיל 17 שלו, 17 שנה אחרי, אחרי שחיכו 17 עוד 17, הילד הזה סכסך בין הזוג הזה, זה זוג, היא אומרת לי, היא נשבעת לי, היא אומרת לי, כבוד הרב, אני ובעלי היינו זוג יותר מוצלח מאברהם ושרה. רומאו ויוליה בסרטים, זה אני ובעלי. בא הילד הזה, סכסך ביניהם, אבא אמר כן, האמא אמרה לא, עשה ביניהם מחלוקות בבית וריבים, עד שפעם אחת האבא ירים יד, מה שלא עשה בחיים על האמא, יאללה קשה למחול, ולא יודע מה, והוא הלך ועשה, ו... הילד הזה, שהם חיכו לו 17 שנה, בגיל 17 פירק זוגיות. היא אומרת, אני מסתכלת היום על החיים שלי, ארור היום שהוא נולד. ו-17 שנה היא אומרת אצל כל הרבנים, כל הבאבות, תרומות, מה לא עשיתי, נלחמתי. הקדוש ברוך הוא הראה לי שזה לא בשבילי. הוא הראה לי שבדרך הוא לא רוצה. לא הייתי מתפללת גם, לא הייתי דתייה. נלחמתי, הלכתי, עשיתי, מה לא הייתי מוכנה הכל, רק שיגיע אל הילד. אומרת, ומי שפרק לי את החיים, השאיר אותי בסוף. הייתי נשארת עם בעלי, איזה זוגיות, איזה בעל, איזה גבר, הוא השתגע, הוא התחרפן, הוא חרפן אותו. הוא סכסך ביני לבין בעלי. אני גם לא קוראת לו הבן, אני קוראת הבן שלו. הוא היום איתו, לא איתי. 3 שנים, היא ככה לבד, בודדה, לא ילד, לא בעל. לבד. שחוטה מהחיים. אחרי 35 שנות נישואים. בסוף מי גמר אותך? מידת הניצחון שלך. אתה השגת את מה שלא שייך לך, את מה שאתה לא צריך לקבל. למה? אומר רבי נחמן, אדם צריך להיות קרוב להשם. ומה לבקש? אבא, תן לי רק את אשר מגיע לי וטוב לי. כי לא כל דבר שטוב לי הוא לטובתי. היום ירון אילן דיבר איתי, ירון מתוק, אני אוהב אותו. ירון מסכן, הוא עבר אירוע לב, לא פעם ולא... איש מאוד יקר, אני מאוד אוהב אותו. והיום בדרך לכיוון אליפלט, הוא עשה איתי ככה שיחות,
ואמרתי לו את המוטו שלי בחיים, את מה שאני חי עליו. אמרתי לו, ירון, כפרה עליך. כפרה עליך. תלמד, בחיים לא הכל טוב. נכון, מי שחי באמונה, הוא עובר, יודע שהכל טוב. אין רע מן השמיים. אבל זה כבר מעין עולם הבא, רבי נחמן כותב. מי שחי ככה, זה כבר לא צריך לחכות לעולם הבא, זה עולם הבא שלו פה. הוא לא רואה רע, הוא רואה רק טוב. אבל בעולם הזה, אני ואתה, בשכל הקטן שלנו, מבינים שיש גם רע. עובדה שגם מברכים, ברוך דיין האמת, סימן שיש דיין, יש דין, יש רע. אמרתי לו, דע לך, גם שאתה רואה שיש לא טוב, תזכור, יכול להיות שזה לא טוב, אתה מרגיש שזה לא טוב, אתה יודע שזה לא טוב, אבל מתן תזכור. גם הלא טוב לטובה. נכון, זה לא טוב. אף אחד לא אמר שזה טוב, אבל זה לטובה. זה לטובה. איך זה לטובה? לא יודע, השם יראה לך בסוף שזה לטובה. כרגע זה לא טוב, זה לטובה. כמה צריך בדור הזה לאחוז בהרבה הרבה הרבה אמונה, בהרבה הרבה הבנה. אבא, מה שיש לי, תודה רבה. יש לנו מה זה מלא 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 סיבות להיות בצער מהם. לכולכם יש פה סיבה להיות בצער, לא בתוך הבית, לא בבית, לא בשכונה, לא במקום מגורים. וואלה, אנשים חושבים, סליחה שאני אומר את זה, אני לא שופט אנשים, אבל אנשים חושבים שלהיות מפונה לבית מלון זה כיף. אני אומר לכם את האמת, 99.9 מהמפונים, אם לא 100, אולי היה להם כיף ביום הראשון, בלילה הראשון. אחרי 3 ימים, זה לא כיף. זה לא כיף לאף אחד. אבל אתה, למה אני לא שופט? כי אני לא יודע באיזה מקום אתה, אז אני לא יכול לשפוט לך. אני לא מפונה, לא יודע. לכן לא שופט אנשים, כי אני לא במקום שלו. אני אף פעם לא שופט אנשים. אני רוצה להגיד לכם שיש אנשים פשוט שלא יודעים להעריך את מה שיש להם, אומרי גיגי. יש להם, הם לא מעריכים. אתה יודע מתי הם מעריכים? שהם מאבדים את זה, אומרי. שהיה להם וכבר אין להם, אז הוא מעריך מה שהיה לו. הוא לא ידע להעריך עד שהוא לא איבד. כמה נשים יודעות להעריך בעל טוב? מעט, יש, מעט. מתי הם מעריכות? שהוא לוקח פסק זמן או מתגרש וממשיך את החיים שלו, אז אחרי שנה, שנתיים, שלוש נופל לאסימון, יא, מה איבדתי? או הפוך, גבר, כמה יש גברים שמעריכים את האישה? מעט, מתי נופל לו אסימון? שדי, נמאס לה, לא יכול היה יותר, הוא כל פעם מאיים, אני אלך, אני אעשה, אני אביא, אני אחליף, אני. אז יום אחד, היא אומרת, אתה יודע מה, אתה רוצה גירושים, תהיה לה גירושים. בדרך כלל זה מתהפך אחר כך. פתאום הוא לא רוצה והיא כן רוצה, השתבר שמולד. ואז היא הולכת, ממשיכה את החיים, וסוף סוף יש לה בעל, גבר טוב, מפנק אותה, מעריך אותה, טוב לו, והוא בינתיים מסתובב עם כל ההשתבח שמו לעד, היחסה שיש בחוץ היום. כל אחת חצי גוף של המצויר, ציפורניים מתחילות כאן, נגמרות במסך של המצלמה, השתבח שמו לעד. כן, בן פה יש לה שפה כמו מדרך של נכים, בן פה רק יש לה. רק חסר להכנות, השתבח שמו לעד. היא ביום ראשון עושה לו כזה, השתבח, איזה, מה זה. ואז יום אחד מתעורר בבוקר, והשפה שלה נדבקה לזכוכית. באיזה אפצ'י. הוא מבין, כי מה עשיתי? מה עשיתי? מה היה לי? מה עשיתי? אמרתי, תביא לי כוס קפה, מה אני אמא שלך? ואז הוא מבין, מה עשיתי? מה היה לי? מתי מעריכים? שמאבדים. בדרך כלל לא מעריכים טוב, עד שלא מאבדים אותו. לכן אהובים שלי ככה, רגע לפני שנסיים את השעה הזו, ונסכם רגע שנייה אחת, אני רוצה שניצא עם איזו תובנה אחת בשיעור. אז בואו נסכם רגע את השיעור, כמו שעושים בדרך כלל בשיעור, נותנים שיעור ואז מסכמים, אני רוצה לסכם. קודם כל התחלנו מהקרוב שהוא מסוכן והרחוק פחות. דיברנו על זה שהקרובים פחות מעריכים מהרחוקים. אלה שיותר מתקרבים אליך פחות מעריכים אותך מהרחוקים ממך. אלה שגם יותר קרובים אליך יותר מסוכנים לך מאשר הרחוקים ממך. אתה נפגע מהם, אתה יכול להיפגע מהם. הוא יכול בסוף לפגוע בך פגיעה שאף אחד לא יכול, כי הוא היה קרוב אליך. אז קודם כל בדור שלנו להיזהר מהקרובים. אני לא אומר לא להאמין באף אחד, כי אי אפשר יהיה לחיות ככה. ואני אומר לכם, את הילדים שלי אני מחנך, את הבן שלי הגדול אני מחנך. תיזהר בלהאמין בבני אדם. בני אדם לרוב מאכזבים. תן מאכל לכלב, ואם פעם אחד ירצו לשדוד אותך, הוא יגן עליך. אבל תאכיל בן אדם 20 שנה, ובסוף שפורצים אליך, תגלה שזה שאכלת פרץ לך. לדעתי, הכלבים יותר נאמנים מאנשים. סליחה שאני אומר את האמת שלי. אבל החיים העבירו אותי את הניסיון הזה ועל הבשר שלי את מה שאני אומר.
ואם מישהו חושב שזה לא כל כך מתאים, מכילה. כלב נאמן, אנשים כבר לא לצערי. אז כשאתם עושים משהו, תחשבו פעמיים, תיזהרו מהקרובים, תיזהרו מאנשים הכי קרובים אליכם, כי לצערי אויבי איש, אנשי ביתו. האויבים הכי גדולים יוצאים מהבית. יוצאים הכי קרובים אויבים. הרחוקים פחות מפחידים. זה דבר ראשון שדיברנו עליו בשיעור. דבר שני, זה על מידת הניצחון. על המידה של הדעת להפסיד. תלמדו לוותר. תלמדו להפסיד. ובמיוחד להרוויח זמן. אם אפשר, גם אחרי שתחזרו לבתים שלכם, בעזרת השם אחרי המלחמה, שתחזרו לבתיכם, אם אפשר, תקשיבו לי. יש מצווה לעבוד. אין מצווה להיות עבד. גם אני עובד מאוד קשה. תאמינו לי, מהבוקר להכין שיעור תורה, לשבת עליו, להכין אותו, לסגנן אותו, לערוך אותו, זה עבודה מאוד קשה. בין לבין לדבר עם אנשים שעוברים סרט טורקי של החיים, לשמוע את זה, צריך נפש מאוד חזקה, זה לא פשוט. בין לבין עוד כל מיני דברים של החיים שלך, הפרטיים, בית, ילדים, אישה, לא קל, לאף אחד לא קל. אבל אחרי הכל חשוב לשים זמן למשפחה שלך. זמן לילדים שלך. זמן לאשתך, לבעלך. יש מצווה לעבוד. אין מצווה להיות עבד. יש מצווה לעשות, אבל אין מצווה של לעשות לכולם ולא לעצמך. יש מצווה להביא ילדים. אבל יותר גדול מלהביא ילדים, זה לתת לילדים חום ואהבה ולהיות אבא. לא רק להביא אותם, אלא לחנך, לתת להם חום, אהבה, לגדל אותם, להיות שם בשבילהם. זה לא חוכמה רק להביא אותם. להביא אותם, לרוב זה לא בעיה. זה כמה רגעים. הבעיה הגדולה, החוכמה הגדולה, זה לחנך אותם. זה לעשות שיחות איתם. זה לצאת לשחק איתם. זה לצאת איתם לסיבוב. זה לצאת איתם למשחקים. זה לצאת איתם למקומות. לצאת איתם לקפה, לאירועים, למסיבות, למקומות שלהם. זה לצאת איתם לדוג דגים. לצאת איתם, היום אנשים, מה לא עושים? וואלה, חביבי, קח סירה, משות, קח את ה... קח, תאמינו לי, תנפח איתו את הסירה שעה, לילה תהיה חוויה יותר מאשר כל דבר שאתה... אני אומר לכם, הדברים הפשוטים איבדו ערך בחיים. היום הכל נקנה בכסף, טק, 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 מהר, היינו נהננו ביי. אתם לא יודעים כמה ענה יש הילד שהוא מנפח, ואתה מנפח לו, ואתה מזיז לו, ואתה עושה איתו. אתם לא יודעים כמה כיף זה לעשות. מי היום? תגידו לי, חוץ מלאג בעומר. מי עושה מדורה עם הילדים? כמה פה ילדים ירימו ידיים, או הורים ירימו ידיים, שאנחנו עושים לילדים פעם בתקופה קצרה, אנחנו עושים מדורה, תפוחי אדמה, מרשמלו, מנגל קטן בצד. היום מחכים למדורה ללאג בעומר. הורה נורמלי, הורה טוב, ילד שגודל עם נפש בריאה, זה נפש של אבא, לוקח אותו פעם ב- למדורות. לעשות דברים שעולים קצת, שווים הרבה. היום עושים דברים שעולים הרבה, שווים קצת. תאמינו לי. תאמינו לי. מתי פעם אחרונה אבא קם בבוקר, הכין הילדים שלו פנקקים בבוקר, לקח שם מוזיקה, העיר אותם עם ריקוד. היום תראה איך הילדים קמים בבוקר, בלחץ, בעצבים. ההורים נרדמו מאוחר, בקושי מתעוררים. הילדים קמים ברטט, כמו אייפון. ילד כזה הולך לבית ספר, מתוסכל. ילד כזה הולך לבית ספר, הוא מלל. אתם מה זה ילד שקם בשעה 6 בבוקר, אחרי שהוא ישן משעה 8-10? אתה מכין לו פנקקים? אתה יודע איזה בוקר אתה עושה לו עם חיוך? אתה יודע איזה בוקר שיש מוזיקה ברקע? שהוא מתקלח כמו בן אדם רענן, מסודר, מגועץ? זה שאמא מתעוררת ב-6. אבל שאמא מתעוררת בשעה 7:45, אני אסיע לבית ספר 10 דקות, ויש לה 5 דקות להכין את הילדה, הילדה הולכת עם רעידה בגוף, ויברציות, חולת פרקינסון מגיל 9. מכילה, אבל זה עצוב מאוד. אולי זה מעלה פה חיוך, אבל זה עצוב, וזו המציאות שלנו. נהיינו בשעיבוד מטורף. הכל סביב עצמנו וסביב עבודה, שכחנו מהזמן של הילדים, מהזמן של החיים. היום אנשים נוסעים לבית מלון לנוח, הוא מגיע לבית מלון, הוא חוזר יותר עייף. תאמינו לי, אפשר לנוח מדברים פשוטים. אפשר ליהנות מדברים פשוטים זולים.
אנשים פשוט לא רוצים את זה, כי הם שועבדים. כי ההוא קנה, אני צריך גם לקנות. ההוא טס, אני גם צריך לטוס. ההוא עשה, גם אני צריך לעשות. אבל מי אמר שזה נכון לך? אתה סתם חי על ניצחון. אתה אומר, אם הוא ישיג, גם אני אשיג. אתה חי על ניצחון. וזה הפסד גדול. מתי תנצח? שתלמד להפסיד. שאל את הבן שלך, מה בא לך? מה אתה רוצה? מה, אנחנו היינו הולכים פעמיים בשבוע לחוף הים, עושים משחקי חול, נכנסים למים, משתכשכים, נהנים, קט רגל, מתקות שלה. היום מי איזה מתקות? היום איזה קט רגל? היום הילד צריך כדורגל רק בפיפה בבית. ילד יודע מה זה, מחבואים, תופסת? שוטרים וגנבים, היום אולי שוטרים וגנבים, אבל אין משחקים, אין ענה, אין ילדות, אין נפש. ילד בגיל 15 כבר נהיה מרגיש בן 30. החבר זה הפלאפון. הוא יודע את כל המעשה, שהוא שגעת. לכן, בשביל להישאר קרוב עם הקרוב, תתחיל להפסיד. תתחיל לוותר על הזמן, עומרי. תתחיל להגיד לעצמך, לא נולדתי לשעבוד. לא נולדתי לעבוד, יש מצווה לעבוד, לא להיות עבד. כי אנחנו עוד מעט בפסח, עוד מעט, ממש שלושה חודשים, אנחנו נקרא את האגדה, ונהיה שמחים שיצאנו ממצרים. ואני רוצה להגיד לכם שרובנו עדיין במצרים. עדיין במצרים, עדיין עם פרו. עדיין פרו פה שולט עלינו. כל יומיים יש פה יוקר מחיה. כל יומיים הכל עולה רק המשכורת יש אותו דבר. ובינתיים בן אדם הולך לעבוד, חוזר בשביל תקרה, רצפה ומקרר. וגם זה לא מספיק. אז צאו מזה. הלוואי שהבנו את השיעור הזה. הלוואי שנשכיל להעריך את הקרובים, ולדעת לשמור על האנשים הטובים, ובמיוחד לא להיות עבדים. מותר לעבוד, לא להיות עבד. שלא נפספס את הילדות של הילדים שלנו. שלא נפספס את הזמן היפה שלנו. שלא נחכה כל הזמן לעוד תאריך. שנהנה ממה שיש היום. תהנה מהיום, תקום מחר הבוקר, תהנה ממחר. יש לי עכשיו זוג, מחכה לנסוע ביוני לניו יורק. זאת אומרת, 5 חודשים, הוא הולך לחיות לא חיים, הם לא יוצאים לקפה, כי הם חוסכים לניו יורק, לשבועיים. הוא לא יוצא עכשיו לשום מקום, הוא לא עושה כלום, הוא חוסך, דן החסכן, אין חיים, הוא לא מרשה לקנות כלום, למה? אנחנו רוצים ניו יורק, בעוד 5 חודשים. זאת אומרת, בשביל שבועיים, הוא כבר לא חי 3 חודשים ועוד 5 קדימה. 8 חודשים הוא העמית בשביל שבועיים. זה לא נכון. הולכים ליהנות ממה שיש, לא ממה שאין. או לא ממה ששורף את הזמן. זה מורכב כל הנושאים האלה, אבל אני נותן לכם קצת על זה. על קצה המזלג, כספים באים והולכים, עומרי. הימים שהולכים, לא חוזרים. 1,000 היום יותר, 1,000 יותר מחר, 5,000 פחות, 5,000 יותר. זה יבוא וילך. אבל השבוע שעבר לא חוזר יותר. נגמר. הוא לא יחזור. על זה אומרת הגמרא לסיום. דמים חוזרים, כאילו כסף חוזר, וימים אינם חוזרים. תנצלו את היום. כי מי יודע מה יהיה מחר. ואיך מנצלים את היום? דואגים לקרובים. לא מרחיקים אותם, לא דואגים לאחרים, לקרובים קודם כל. עניי ביתך קודמים. איזה יופי זה שיש אמא שדואגת לכל החברות שלה, ודואגת גם לילדים של החברות שלה. אבל שאל את הבן שלה מתי פעם אחרונה היא דאגה לו, הוא יגיד לך, אמא לא דאגה לי אף פעם, לפחות אני לא זוכר. ובחוץ, איזה נחמדה היא אומרי. חייכת לכולם, חמודה עם כולם, וכולם גם מתים עליה. מה זה? מלאך! והבן שלה אומר לי, כן, היא מלאך. המוות. מלאך הבלה. מי צריך אבא רחמן בחוץ? רבנו, מה חסר? מה, אני פה אח שלי, מה? אתה מכיר אותי, מה חסר כך? תן להם. היה לי סיטואציה כזאת. הבת הייתה בשיעור. אבא, היינו באשקלון. איזה אישה, עם 6 ילדים אין לה מה לאכול. אז אמרתי, יש פה איזה בחור שהוא מכיר את המשפחה. מי שרוצה ייתן למשפחה, יביא לבחור. אבא, מה אמר לי? מה זה, מה, כמה ילדים? 6? כן, מה, מי צריך מה? אמרתי שם 4 בנות
ושני בנים. מה, הוציא לי 200, 400, אין להם, רבנו, מה צריך אני פה? הבת שלו אומרת, הבת שלו באה אומרת לי, אתה יודע, זה אבא שלי. עכשיו היא לומדת סטיקר איזה שנתיים. זה אבא שלי. אמרתי, ברוך השם, איזה אבא טוב. היא אומרת לי, כן, טוב לאחרים. תשאל אותו מתי הביא לי פעם אחרונה 200. לי. מה שווה שאתה בחוץ יפה? תהיה יפה בבית. מה שווה שאתה רחמן בחוץ? תהיה רחמן בבית. אתה יודע מה זה תורה? תורה זה פנימיות. אחרי זה חיצוניות. לצערי היום משקיעים בארון של הספר, בקופסה של הספר, אבל לא אכפת לו מי רשם את הספר. היום הוא רוצה שהבית של המזוזה יהיה בית יפה. אבל מי רושם את המזוזה? מה זה משנה, רבינו? אין לו בעיה שהדלת, סליחה, המזוזה תהיה פשוטה, אבל שהדלת תהיה נגר שפיץ. אנחנו נהיינו כאלה היום. יותר משקיעים בבחוץ ולא בבפנים. היום אישה יותר משקיעה במתיחה, באפיפון שלה. היום בן פורת יוסף, כל אישה נהיה לאף של מייקל ג'קסון בהברגה, בן פורת יוסף. היום משקיעה. מתי יש קד בבית? מתי יש קד בבית? היום גבר הולך למכון כושר, חביב. חוזר הבית, אומר לבן שלנו, מה? איזה קוביות, יא מתן, איזה קוביות. חביב, אתה יודע, אתה לא מפה בכלל, מה אתה עושה פה? רגע, זה לא נחשב קריית שמונה בגידה, יעני, שכולם פה והוא שם, או שזה חלק חלק? האמת גם שמעון זוהר בקיבוץ לביא. אז אתם מה, מחולקים מהטבריה? וכל ה... האמת גם באלת פגשתי את איך קוראים לו מה... איך קוראים מתוק של האולפנה. עמי. עמי חיות, עמי אמרם חיות. איזה איש מתוק. פגשתי עכשיו באלת, איזה איש מתוק. איש מיוחד. אין קריית שמונה, אז אנשים טובים. בגלל זה אני לא דואג, שמעתי לך בו טלפונים, ידעתי שאף אחד פה לא מלשין, לא מקליטים, לא. אין. קהל קדוש, קריית שמונה, מקווה שהתחזקנו קצת. מתן נושך היה שיעור. מדהים. כן? היה שווה לבוא. אני רוצה קודם להגיד לכם תודה רבה, שמעתם אותי, שנשארתם, שלא זזתם, לא קמתם. גם לכאלה שנלחצו, שאספו כספים כל החיים. אבא שלך, וואלה, בחיית מתן. מן הזויה בלחץ, יאללה. השיעור הזה כולו תודה למתן ועומרי, ומוקדש כולו לרפואת אריאל ניסים בן זר, שהקדוש ברוך הוא ירפא אותו רפואה וחיים, רפואה שלמה ואריכות ימים. אמן ואמן. אנחנו נקדיש גם את השיעור ברשותכם, מתנו, את השיעור הזה כולו להצלחת כל חיילינו. שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותם הביתה למהרה, במהרה, לשלום, אמן. וגם בעזרת השם את החטופים יחזיר הביתה לשלום. ושבעזרת השם חביב לא יעקב את המסגנים אף פעם לאף אחד. לא, האמת, הבן אדם היחיד שנוסע לגבולות להרכיב מסגן זה חביב, יאללה. הוא מספר לי סיפורים על שריקות שליד האוזן, אני אומר לו, תגיד לי, מה אתה משוגע, יש לך ילדים בבית? שטויות. מתוק הוא. חבר'ה, עומרי גיגי, מיותר לציין, אני ואתה חברים כמעט עוד מעד 10 שנים. ואני אוהב אותך אהבה גדולה, ענקית, גם שהיית יותר גדול, וגם שהתקבצת כפרה עליך, הלב שלך נשאר ככה ענק. אני אוהב אותך, אני שמח שזכיתי להיות בן בית שלך. אני שמח שאתה קיים בחיים שלי, שהכרת לי את מתן, והכרת לי גם את חביב אזולאי. ממך יוצא רק טוב כפרה עליך. אז אני אוהב אותך. ואם הוא יעשה פדיחה, אני פונה אליך. חבר'ה, היה לי תענוג איתכם. היה לי עונג גדול איתכם. תודה רבה רבה רבה. אז אם יש איזו שאלה קטנה לפני שאנחנו ממשיכים ככה, אז אם יש שאלה קטנה, מי שרוצה לשאול, במיוחד מרדכי שאסף רוצה לשאול איפה לשים את מה שאספת, מה מרדכי, מה השאלה האהוב שלי? שם אתה... לא, נראה לי הוא חזר בו. לא, אתה עכשיו מדבר על... אני אומר, בן אדם, בוא נבחור את הכי גדול, אבל
נכון, כי בחיים החלפנו את התפל בעיקר. היום אני לא יודע כמה עולה, חבי, תגידו לי, כמה עולה פייטן בקריית שמונה? פייטן טוב. לא, יעני, בחור שעכשיו בא, עזב פייטן. חפלה, כמה עולה זמר חפלה? 3,000-4,000. כמה זמן הוא שר? שעה. שעה. בשעה הזאת מי יתחזק? רגע, בשעה הזאת מי יתחזק? מי יתקרב להשם? אז תראה, לזמר חפלה ישלמו 3,500. אבל אם יבוא רב לחזק, ויקח 200 שקל, הוא גנב. אתה מבין? הפכנו את העיקר לטפל, טפל לעיקר. היום רוצים שאנשים הדתיים או האלה יחיו במסכנות, אבל עבריינים בעשירות. לא נכון. לפי התורה זה הפוך, אבל זה לא השיעור שלנו. מרדכי. חבר'ה, מי שכאן רוצה לקבל עדכונים מתי יוצא כל שיעור שלי או מתי אני אהיה בעיר שאתם גרים בה, תוציאו טלפונים רגע, מתי שתחזרו לבתים או בכלל. אני גם דורש בטבריה בקרוב, יש לי דרשה. ובמגדל, אצל אלי רפאלי, מרפאלי חשמל. אז מי שרוצה את מתי אני אשוב באזור שאתם גרים בו, אני אתן לכם מספר טלפון, יש לי שיעור בקרוב באזור שלכם. יכול לשלוח הודעה, צרפו אותי, שם ועיר יצרפו אתכם. המספר לעדכונים 050-63-222-63. אני אחזור. צריך לשמור את המספר בזיכרון ואז לשלוח הודעה, צרפו אותי. 050-63-222-63. בסדר? ברוכים תהיו, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בהם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.